לא, אנחנו נמשיך, מותר לנו להמשיך. אני אסתור אתכם הערב, הופה! חזרנו למציאות בחלקים של שנייה. בואי ותני לי חזק את היד ונצא למסע מסתורי ונחמד, נחבק את הדובי, נצייר עננים, ניקח עורי ונלחם כמו גדולים, ובלילה נלך ביחד לישון, את תהיי הגברת ואני האדון. כולם איתנו. שקפו במקום I'm not afraid of the dark.
יואו.